מכבי שלום, מדבר רפי, במה אני יכול לעזור? שלום רפי, מדבר ליאור, אני צריך כמה דברים. אתה רוצה דגים? סליחה? לא משנה, פשוט בדקתי והם טובים. כן, אני יכול לעזור. אני צריך טופס 17, גם טופס 17 כי הייתי בחדר טופס 17 קיבלת. יופי. אז אני אגיד לך על מה לשלוח לי, כי אני צריך את זה על אורתופד. על אורתופד קיבלת אורתופד, שניהם יגיעו אליך בדואר, גם האורתופד וגם הטופס 17. רפי... רק שני ברשותך. זהו סיפורו של ליאור, בחור שרוצה גם אורתופד וגם טופס 17. בדיקה שבררנו, לא אורתופד ולא טופס 17, מדובר בנוכל מתוחכם שרוצה לסחוט את מכבי. הלו. כן, סליחה, לא. אני איתך, סליחה, כן, מה אתה רוצה? רפי, אני צריך טופס 17, וגם אני צריך תור לאורתופד, וגם אני צריך מרשם. אז בוא תעזור לי בבקשה. רק שנייה, בוא נסכם. ליאור. אתה רוצה גם מרשם, אתה רוצה גם אורתופד וגם טופס 17. לי זה מריח קצת קומבינה. זה מה שמריח לי. סליחה, אדוני, זה דיבור לא מתאים. אני רוצה בבקשה שתעזור לי, תודה. אני לא כדי לעזור לך, בבקשה. הגעת למכבי, איזה שער אתה רוצה? יש לנו שער 9, שזה מאחורי הסל. סליחה, אדוני, אני פשוט צריך להתפנות.